אשר קידושם ציוונו על העריות ועשה לנו את הארוסות והתיר לנו את הארוסות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל בחופה וקידושין. שתה ותן לאמא של הכלה להשקות את הכלה. כן, הרבה שנים היא לא עשתה את זה. בוא נראה איך היא זוכרת. בוא נראה אם היא זוכרת איך עושים את זה. יפה, רק תתכופפי יעל, תלתי כזאת קשוחה. יפה מאוד. יפה. יפה. עכשיו אנחנו לוקחים את הכוס. ואנחנו אחרי שהשלמתם את טקס האירוסין, הושלמו האירוסין. מזל טוב. יופי. עכשיו אנחנו נעבור, אתם יודעים, הטקס הזה בעצם מחולק לשלושה. החלק ראשון זה האירוסין, כמו שאמרתי, החלק השני זה הנישואים, והחלק השלישי הוא אחרי ששומעים כל בכי של תינוק. שם קוראים לרב לעשות חיתוכים של שמחה, בעזרת השם. עכשיו אנחנו נעבור לקריאת, איפה את באת? קודם כל תבאת מעשה הקידושים? איפה? יקר. מחפשת אותי, היי. יופי. את רוצה לזרוק? טוב, אז ברק היקר, אני רוצה להגיד לכם שלפני שהתחיל הטקס, ברק גרם לי להזיל דמעה, כי יש לו משהו מאוד נשמתי, שאיך שהוא ראה את אחים להתקרב, הוא לא עמד בזה. אז יחד איתו אני חושב להצטרפו עוד כמה, תחזיק טבעת מכספך? כמובן. לפי הטבעת חתם בינן יושב טוב, בעזרת השם, 120. איפה העדים? בוא קובי פרץ, בוא לפה. בוא אתה. אתה לא קובי פרץ, סליחה, טעיתי. הלאה. שווה פרוטה? שווה פרוטה. שווה פרוטה? מה שווה פרוטה? שווה יותר. שווה יותר, טוב. תחזיק. תתקדשי לו בטבעת זו? לא ברור. לא ברור, גם לא טבעת תגידי. איזה משהו. לא עשינו חזרות גנרליות על פולניה, זה בסדר. הלאה. תסתכל עליה טוב. אצבע. עכשיו, ברגע זה ממש, אתם יכולים לשנות את המהות של החלק הנשמתי שלכם. כל אחד בנפרד, ועכשיו הולכת לתת פה יחידה אחת. בסדר? תכוון להכיל קדושת שם אלוקים ביניכם באמירת הרי את מקודשת. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת. בכלל, קראתי אותך. אני יכולה תעשי, מה זה דבר הזה? שמעת שם? יופי. הם רציניים, אה? יופי. אנחנו פה אותנו מסך, אנחנו מדברים וירטואלית ובמציאות, אנחנו חיים בשתי עולמות. ככה החיים שלנו מתנהלים, חיים בסרט. יפה. עכשיו אנחנו נעבור לקריאת הכתובה. הכתובה יש לנו התחייבות של החתן והכלה, אבל לפני הכתובה נברך שהחיינו, הבגד של מצווה, על הבגדים החדשים, על המציאות החדשה, על החיים החדשים. תברך ברכת שהחיינו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. יפה מאוד, תתעטף יחד עם הכלה. יפה, אמא תעזרי לו, אמא תעזרי לו, יפה מאוד. בקדושה ובטהרה, שתיים תענית אחד. יופי. שתיים הכתובה התחייבות של החתן והכלה, כן בתחום סתר חיובי. החתן בעניין רציני ביותר, חיפש עורך דין בלשכת עורכי הדין שיקדש אותו ויקריא את הכתובה. אז יש פה עורך דין שהוא מזמין להקריא את הכתובה. הוא חיפש בלשכה, פנה, אמר איפה בלשכה מישהו שיעשה לי את זה. אז הנה הוא הגיע, אז הוא יקריא. בסימן טוב מזל טוב. בשני בשבת, 15 יום לחודש מנחמה, בשנת 571 לבריאת העולם, אני אומר שהוא מכאן חיפה קיבלו את כהן. אנחנו יודעים, החתם העיקר, רם ניסה, רם העלה, פאר הבא והדרו. תקשיב. ניצה ניסה בן רם ממשפחת המלך. אמר לידה הקלתה, יעלת החן. יעל בת אריה למשפחת אוסלנדר. אמרתי נכון? כן. הצלחתי. תהיי לי לאישה ככה מהחתן העיקר, תהיי לי לאישה, נקריא את זה בעברית. תהיי לי אישה כממשל ישראל, אני בעזרת שנחלקה אותך ופרנס אותך ותחנך כמו שמתחבים גברים ובאים בשטר כתובה. זה מתחייב החתן למתי מזוז, ועושים החתן משעות תוספת כתובה העולה לסך של כך וכך מאות אלפי שקלים. חובת הסודיות חלה על שטר זה. והייתה החתן העסקה שקיבלה מעלו באו לרשותו במושלם עד סוף הכתובה האחרונה.
ויתך לך דם מדירה בארץ הקודש.